אחד מהצופים ביקש שנפתור בעיה מסוימת, והבעיה הזאת נראית כתרגיל טוב, לכן הקלטנו סרטון קצרצר על הבעיה הזאת. הבעיה היא כלהלן: f של g של x שווה ל-2 כפול השורש של x בריבוע ועוד 1 פחות 1, וכל זה חלקי השורש של x בריבוע ועוד 1 ועוד 1. והפונקציה f של x שווה ל-2x פחות 1 חלקי x ועוד 1. השאלה היא, אם אנחנו יודעים ש-f של g של x שווה לביטוי מורכב למראה הזה, וש-f של x שווה לזה, מהו g של x? וואו. ניתן לפתור את הבעיה הזו באמצעות ראייה בלבד. משום שפשוט שב-f של ה-g של ה-x נחליף כל x שנראה ב-g של x. בדיוק כמו שעשינו עם ערכים מספריים. לכן, f של g של x יראה כך. נחליף צבע שיהיה ברור. ובכן, f של g של x, ונגיד לעת עתה שאיננו יודעים מה זה g של x, אבל נתחיל. נחליף כל x שנראה ב-g של x. נחליף כל x שנראה. אז יהיה לנו 2 פעמים g של x פחות 1 חלקי g של x ועוד 1. הצבנו את זה ב-f של x, נכון? אנחנו גם יודעים ש-f של g של x שווה הדבר הזה. כאן פשוט מצאנו הגדרה ל-f של g של x על ידי החלפת ה-x בסוגריים ב-g של x, וכאן החלפנו את ה-x. אבל אנחנו יודעים שזה גם שווה למשוואה הנתונה כאן למעלה. כלומר, זה שווה גם לפעמיים שורש של x בריבוע ועוד 1 פחות 1, וכל זה חלקי זה, x בריבוע ועוד 1 ועוד 1. עכשיו ניתן להשוות בין המשוואות, הן נראות דומות, לא? משום ששתיהן שוות ל-f של g של x. נגלה מה זה g של x. זה 2 פעמים משהו פחות 1, זה למעלה. זה במונה 2 פעמים משהו פחות 1, כאן. זה משהו ועוד 1 במחנה, נרשום משהו ועוד 1 במחנה. בכל אחד מהמקרים קיים ש-g של x שווה לשורש של x בריבוע ועוד 1. בדוגמה שהצופה שלח אלינו, היו כמה אפשרויות בחירה. אם אנחנו מקבלים את האפשרויות הללו, אז צריך רק להציב כל אפשרות של g של x, במקום ה-x בביטוי הזה של ה-f של x, ואז לבדוק עם איזה אפשרות של g של x נגיע לביטוי השני הזה. נעשה זאת עכשיו. הוא נתן לנו אפשרויות, אז למה לא? זה יותר קל, אבל הצלחנו גם לפתור בלי אפשרויות. נמחק חלק מהלוח. זו מעין הפסקת שתייה למי שרוצה. האם נצליח למחוק את הלוח? איזה מתח. תקדם. וואלה, יפה מאוד, נהדר. אפשר להמשיך. הכוונה הייתה שנבחר שאנחנו יכולים לפתור את הבעיה הזו גם ללא אפשרויות בחירה. וזה מה שעשינו. אבל צופן נתן לנו אפשרויות וזה מקל עלינו את התרגיל. האפשרויות שלנו הן, אוי, מחקנו יותר מדי. היה נתון לנו ש-f של x זה פעמיים x פחות 1 חלקי x ועוד 1. השאלה היא, איזה מהאפשרויות הבאות זה g של x. לכן g של x שווה ל... הוא נתן את האפשרויות הבאות. א', השורש של x, ב', השורש של x בריבוע ועוד 1, למעשה פתרנו כבר שזוהי התשובה, ג', x, ד', x בריבוע, ולבסוף ה', x בריבוע ועוד 1. הדרך שכדאי לפתור את הבעיה הזו, אם לא הצלחתם רק על ידי ראייה, היא הדרך שדיברנו עליה. שכאשר פשוט נחליף את ה-x עם השורש של x ועוד 1, בכל מקום נקבל את ה-f של g של x. דרך אחרת היא לבחור כל אפשרות ולבדוק מה יהיה ה-f של ה-g של ה-x אם נחליף כל x, כאן נקבל 2 כפול שורש של x פחות 1 חלקי השורש של x ועוד 1. וזה לא מה שיש לנו כאן למעלה. ואם ניקח את האפשרות הזאת ונחליף את ה-x, אז מה יצא לנו? נקבל את הביטוי הזה, נכון? זה יהיה אותו דבר. ונדע אז שזוהי התשובה הנכונה. אם היינו מחליפים את ה-x ב-x,
אז לא שינינו כלום. נקבל בחזרה את זה ושאינו שווה לזה. אם g של x היה זה, אז f של g של x יהיה, בכל פעם שנראה x, נחליף אותו ב-x בריבוע, לכן יהיה לנו 2 כפול x בריבוע פחות 1 חלקי x בריבוע ועוד 1, וזה לא שווה לזה. ולאסוף, אם g של x היא האפשרות הזו, אז f של g של x שווה ל-2 כפול x בריבוע ועוד 1 פחות 1 חלקי x בריבוע ועוד 1 ועוד 1. ניתן לפשט את זה מעט, אך זה לא שווה לזה. לכן במקרה שקיבלנו אפשרויות, ננסה את כולן, וכאשר נחליף את ה-x שנראה באפשרות הזאת, נבחר שכאשר נחליף כל x ובמקומו נשים שורש של x, נקבל את מה שלמעשה שאלו אותנו. בתקווה שלא התבלבלתם יותר מדי מהשיעור, ובתקווה צופה יקר שזה עזר לך. אבל זה היה תרגיל לכולנו, וכל הכבוד לכולנו. להתראות.